אדם שמגדיל שם השם, שם שמיים בעולם, הקדוש ברוך הוא מגדל אותו בכל תחום שהוא כל כך מצפה ומייחל ושואף להגיע אליו. אנחנו נמצאים בדור של עקבתא דמשיחא, דור של צמא רוחני עצום. עם ישראל מייחל ומצפה לאנשים שיושיטו להם יד ויסייעו להם לעלות ולהתרומם. מוסדות נזר כהן פועלים ללא הרף לזיכוי הרבים, להגדלת שם שמיים בעולם, וכשכל אחד מאיתנו מושיט יד, נותן עזרה, מסייע לפעילות הגדולה והמבורכת הזו, כשם שהוא מגדל אחרים, גם מן השמיים מגדלים אותו. הוא מגשים את רצון השם בעולם, והקדוש ברוך הוא מסייע לו להגשים את רצונו. כך ביד האדם לקבל סייעתא דשמיא מיוחדת, לעלות לגבהים שהוא היה רוצה להיות בהם בכל תחומי החיים. ויהי רצון שכל העוזרים והמסייעים יתברכו במילוי כל משאלות ליבם לטובה ולברכה, ברוחניות ובגשמיות.